הגמרא מספרת לנו, היה אמורה רב נחמן, היה לו פועלים שעבדו אצלו, ונתן להם משימה לחפור בשטח שלו. אז התחילו לחפור, פתאום תוך המאדמה מישהו צועק, היי, מה אתם עוברים פה? טוב, הלכו לרב נחמן, אמרו כבודו, אנחנו עובדים שלך. אמרת לנו לחפור פה, מישהו מתוך האדמה צועק, היי, מה, לא לחפור פה. שהוא קבור שם, ככה הוא אומר. טוב, רב נחמן בא, שואל אותו, מי זה, מי כבודו? מה השם שלך? קוראים לי אחי בר יושיהו, אבל אנחנו נקרא לו רב אחי. אז הוא שואל אותו, אז איך אתה מדבר? הרי רב מרי אמר, עדידים צדיקים להיות עפר. אם אתה עפר, איך אתה מדבר? מי שאין לו מידת הקנאה, הוא נשאר שלם. תלמשש אותו, לא היום שלם. הוא היה בן אדם שלם. נוגע בו, הוא אומר שהוא שלם. אמר לו, שמה, אם אתה שלם, קום תחזור הביתה. מה אתה עושה פה? קום תחזור, בוא תהיה ראש ישיבה שלנו. מה אתה שוכר פה? אמר לו, כתוב בנביא, נכון שאנחנו הצדיקים חיים וקיימים, הגוף שלנו שלם, אנחנו חיים וקיימים, אבל אין לנו רשות לצאת. עד שכשהשם ירצה, בואו יפתח את הקברים עליה, קומו, תצאו. כשבן אדם יצא אלפי שנים, אלפי שנים, הגוף שלו שלם. אני מסתכל ובונן ואומר, ריבונו של עולם, אין שום טבע בעולם. אתם מבינים שאין טבע? אתם מבינים את זה שאין טבע? כל מה שמטרתי לעולל בכם את הרצון להיות צדיקים. כי אין רשעים, יש רק טיפשים. אדם שהוא זז מהשם הוא קסין, מבול. מה אין לו שכל, אין זז מהשם. צדיקים שזכו לעבוד את השם, זכו לשבות את הטבע שלהם, זכו לבטל את הטבע שלהם, אז כבר הטבע לא שולט בהם. אז היו דבקים בשם כל ימי חייהם. אחרי 120 שנה הוא רק ישן. הוא לא ימות אף פעם. Thank you.